ערב טוב לפרופסור ירון זליכה, תודה שאתה מצטרף אלינו. הבנתי שאתה רוצה להגיב גם לסיפור של ספיר, מה שהיא סיפרה כאן. מה יש להגיב? כאילו, הדברים מדברים בעד עצמם, זה פשוט סיפור מזעזע. פשוט אישה שבאמת נפגעה ובאלימות, הופלה לרצפה, פתאום המשטרה מגישה נגדה כתב אישום, נשמע קפקאי לחלוטין. ירון, אנחנו בעצם, זה רעיון ראשון שלך מאז הבחירות, או שכבר התראיינת? התראיינתי ברדיו, בטלוויזיה זה רעיון ראשון. אוקיי. אז תשמע, במהלך המערכת הבחירות, כל הזמן אנשים שאלו, ושאלו גם אותי, מה פרופסור זליכה רוצה? הוא רואה שהוא לא עובר את אחוז החסימה, מדוע אינו פורש, האם זה למטרה של להכניס 1% כדי לזכות במימון המפלגות? בוא תענה לנו ותסביר לנו. טוב, השמצות האלה של אנשים קלי דעת וניסיון לקשור לי מנים כספיים, אחרי שאנחנו הקמנו מפלגה, שהיא המפלגה הראשונה אולי בתולדות המדינה, שמימנה את עצמה על בסיס כספם של חברי המפלגה ובראשם אני. אז להגיד שאני רץ כדי לקבל כסף, זה פשוט דיבה. פשוט טיפה. Okay. ומי שאמר על זה צריך לשאול את עצמו האם הוא לא אימץ רטוריקות שיפות למשטרים אפלים. אני רוצה להזכיר לקהל המאזינים והצופים שלנו שיש לי את אות אביר איכות השלטון, את אות המופת של תנועת אומץ למלחמה בשחיתות, ואני תרמתי לא מעט מכספי, ממרצי, מהוני, סיכנתי את הקריירה שלי לאורך 20 השנים האחרונות, לא פעם ולא פעמיים, כדי להילחם על הדברים שאני מאמין בהם. אז לנסות ולקשור לי מניעים זרים, אוקיי. זה מעיד על מי שאמר את זה. אז עכשיו אתה בעצם נמצא בשלב, ואני מניחה שהוא הרבה פחות נעים, זה צריך את הערבויות לממן, להחזיר, ובעצם באמת, כמו שאתה אומר, זה כסף שלך ושל עוד חברי מפלגה. בדיוק, זה כסף שלנו, אנחנו חייבים את הדין וחשבון רק לעצמנו, ומה יותר טוב עם מפלגה שלא חייבת כסף לאף אחד, לאף טייקון, לאף בנק, לאף בעל אינטרס עסקי. כן. ומה אנחנו רואים בכנסת? שהמפלגות חייבות את גורלן לבנקים ולבעלי האינטרסים העסקיים. כל מפלגה שקמה בשנים האחרונות, הקימה את המפלגה שלה על כספים של טייקונים רבים מספור, בין אם זה יאיר לפיד ובין אם זה בני גנץ ובין אם זה גדעון סער. ואנחנו המפלגה היחידה, לא חייבים כסף לאף אחד. נכון. לא לקחתם ערבות מאף טייקון, זה נכון, האחרים לקחו בגובה של לפחות, מתחיל מ-6 מיליון, מגיע עד 15 מיליון ערבויות מאנשי עסקים, הרבה פעמים. ואנחנו אפילו לא שקל אחד, כל כספנו הוא שלנו, ואנחנו רשאים לעשות איתו מה שבא לנו. אוקיי, עכשיו אתה יודע, יש... ומה יותר יפה מלנסות ולקדם את ענייני הכלכלה והחברה בישראל. ויש איש עסקים... יש עסקים אחד לפחות שאני נזכרת כרגע, הקירוב, אבל יש גם אחרים שנותנים ערבות לא למפלגה אחת, אלא לשלוש מפלגות. הם מסמים את הביצים בכל הסלים, ואני יודעת שאתה מנסה וניסית לפרק חלק מהשיטה הזאת של הקשרים בין ההון שלטון, אבל למעשה לא הצלחת, לא הבאת מספיק בוחרים, היית רחוק מאחוז החסימה, זה גם אולי בעיה של השיטה הזאת שהיא לא מאפשרת, וזה קצת היה ידוע מראש שתהיו רחוקים. אני לא יודע, אנחנו עד שלב מאוד מתקדם, האמנו שיש לנו סיכוי לא רע בכלל, וזו הייתה אחת הסיבות שרצנו עד הסוף, אבל מעבר לזה, אנחנו סבורים שהפתרון שאנחנו מציעים לבעיות הכלכלה והחברה הוא פתרון ייחודי, שאף מפלגה לא מציעה אותו, וזו חובתנו. כך אנחנו מאמינים, להניח את הפתרון בפני עם ישראל, והשקענו את הכסף ואת המרץ שלנו, כדי, בוא נגיד ככה, השקעה בחינוך הפיננסי והכלכלי של הציבור, כדי שידע טוב יותר מה מחוללים לו, מה מעוללים לו, ושאפשר לחיות פה אחרת. את יודעת, זה לא נגזר עלינו משמיים, שהצעירים שלנו לא יוכלו לקנות דירות, ושהזקנים שלנו... יגדלו ויתבגרו לתוך גיל מופלג בעוני מרוד, ושהילדים שלנו ילמדו 40 ילד בכיתה. זה לא נגזר עלינו, יש אפשרויות אחרות, ואנחנו הצבנו את זה בפני הציבור. למרבה הצער, זה קיבל רק 35
35,000 קולות, אני מאמין שבפעם הבאה זה יקבל יותר. אוקיי, אבל מה שבטוח זה שאלינו לראש סדר העדיפויות, ועובדה שדנתם בזה בתקשורת, גם אצלכם, גם במקומות אחרים, דנתם בסוגיה הזאת, למה אנחנו רוצים, ואיך אנחנו רוצים, וכמה זה חשוב. ואני חושב שבכך תרמנו תרומה נכבדת. אוקיי, זאת אומרת, אתה אומר, אתם רצים עוד פעם, אנחנו יכולים להיות במצב שיש לנו באמת בחירות תוך זמן קצר, או שאם יהיה פה איזושהי קונסטלציה, תחזיק מעמד, אני מעריכה גם כן לא הרבה זמן, בטווח של שנה, אתה תהיה ערוך, שוב, תהיה צריך עוד פעם להביא כסף מהבית או באיזשהו אופן, ושוב לנהל מערכת בחירות. זה מה שאתה מתכוון לעשות עכשיו? שוב ללכת על זה? אנחנו לא הקמנו את המפלגה הכלכלית כגימיק, אלא הקמנו את המפלגה הכלכלית מכיוון שאנחנו מאמינים שאנחנו היחידים שמציעים פתרון הולם לבעיות הכלכלה והחברה בישראל. אפילו המילה הולם היא מיותרת, אנחנו היחידים שמציעים פתרון כלשהו. ואותם אלה שתקפו אותנו וקראו להצביע למפלגות אחרות, נראה אותם מתמודדים כרגע עם עליית מחירי הדיור. כן. עכשיו, כפי שהזהרנו, מחירי הדיור עלו בשנה האחרונה ב-4-5 אחוזים. כן. ועכשיו גם מודיעים לנו שהם יעלו ב-5 אחוזים נוספים בשנה כן. הבאה. יש לנו גל של התייקרויות מחירים. כן. אנחנו היחידים שידענו לטפל בבעיות האלה, והציבור לא הצביע לנו עדיין. כן. אני מאמין שהפתרון שלנו יזכה לאהדה הולכת וגדלה, ככל שהבעיות האלה ילכו ויחמירו, חס וחלילה. אוקיי, ירון. וכן, אנחנו ערוכים להתמודד בפעם הבאה. אוקיי, ירון, אני רוצה להראות לך קטע קצר מראיון שלך. אנחנו עושים כרגע, אנחנו יצאנו את היום למפקד של פעילים, אנחנו מרכזים את התשתיות של המפלגה, מפיקים לקחים, עושים תהליך מסודר של הפקת לקחים, אנחנו כמובן עשינו לא מעט שגיאות, ואני יכול לקוות ולאחל לעצמי שבפעם הבאה אנחנו נעשה שגיאות חדשות. Okay. לא את הישנות שוב, אלא חדשות. אני מאחלת לך לא לעשות את השגיאות של האחרים, אבל רגע, אני רוצה להראות לך קטע קצר מראיון שלך כאן, בדמוקרטיבי, בוא נסתכל. קדימה. במחנה הזה של אנטי ביבי לא הולך להוציא יותר מ-63-64 מנדטים, ואני עם השישה עד שמונה מנדטים שיהיו לי, רשמי את דבריי, שמונה מנדטים. הם okay. לא יוכלו להקים ממשלה בלעדיי, ולכן לא תהיה להם ברירה. טוב, אז אם מדברים על טעויות, אתה יודע, אולי עודף ביטחון עצמי הוא טעות מבחינתך? לא, אני חושב שביטחון עצמי זו תכונה חשובה, ואני חושב שהציבור צריך להאמין שביכולתי להביא לשינוי משמעותי במצב הכלכלי והחברתי שלו, כפי שכבר עשיתי בעבר. והפעם אני בא בכוחות מחוזקים, אני לא בא לבד, אני בא עם רשימה, באנו עם רשימה, כן. שהיא מאוד מכובדת, שיש בה אנשים נהדרים שמתאימים, אין טובים מהם לנהל את הכלכלה והחברה בישראל. ואני חוזר ואומר, אפשר לצחוק על האמירות שלנו ועל התחזיות שלי, אבל מה שבטוח זה שאני צדקתי בכמה דברים יותר חשובים, מי נהיה לנו שישה כן. מנדטים או לא. תגיד... אני צדקתי באזהרות שלי שמחירי הדיור יעלו ב-4%, הם עלו ביותר מ-4%, מתברר. אני אצדק לצערי גם בערכות שלי שמחירי הדיור בשנה הבאה יעלו בעוד 4-5%. הנה פה ושם, אנחנו כבר מדברים על 150 okay, אלף שקלים ירון, שעלו אני... מחירי הדיור בשנתיים. אני צריכה לעבור לשאלה מהבית, אבל אני חייבת לפני כן עוד שאלה אחת. יש לנו בבקשה. סיכוי עם הכלכלה, כפי שהיא מתנהלת מול החברה החרדית היום, להיחלץ מהמשבר הנוכחי? אני שואלת את זה ספציפית, כי הקבוצה של לפיד ובנט חושבת שהבן אדם שאולי יהיה שר האוצר הוא אביגדור ליברמן, אדם שמתחייב מבחינה ציבורית אולי לחתוך לחרדים את ההוצאות הממשלתיות בתחום הזה, אבל יש איתו בעיות אחרות, מה אתה אומר על זה? אני רוצה להזהיר מלראות את החרדים כאויב. החרדים הם לא אויב. השילוב של החרדים בכלכלה ובחברה הישראלית הוא אחד ממנועי הצמיחה החשובים שמצויים בפנינו. בתוכנית הכלכלית שאני הצגתי לפני הבחירות, במהלך הקמפיין, הראיתי את הצעדים החשובים שאני התכוונתי לעשות כדי לשלב את החרדים בתוך הכלכלה והחברה בישראל. אז אני מציע okay. לא, בכלל אני מסתייג מהתרבות השיח שהשתרשה פה בשנים האחרונות של הסתה ופילוג, שכל הזמן פוסלים פה ציבורים. אוקיי. והשמאל למרבה הצער מתמחה בפסילות האלה. ואולי זה ההבדל הגדול בסדר. ביני ובין המחנה אז, הזה. תשמע, שהמחנה אז... הזה בעיקר עסוק בהסתה ובשיסוי ובפילוג. טוב, אז תשמע. אנחנו הצבנו איזשהו
איזה שם סדר עדיפויות אחר. אז על ההתאמה או אי-התאמה של ליברמן להיות שר אוצר נדבר בפעם הבאה, ואנחנו רוצים לעבור לשאלה מהבית, היא מוקרנת לנו כבר, ישר, איפה השאלה? הנה, בבקשה, היי, ערב טוב. רציתי לשאול את פרופסור זליכה, מה אתה מתכנן לעשות עכשיו, אם בכלל, אחרי שלא נכנסת לכנסת, כדי לעזור לשקם את הכלכלה? אז טוב, קודם כל תודה על השאלה. אני מתכוון לעשות את מה שעשיתי כל הזמן בשנים, ב-20 שנה האחרונות. לדבר, מה אני, להטיף את דעותיי, לנסות ולקדם אותן. אם הייתי נבחר, הייתי פשוט מממש אותן. אבל בשלב זה, מאחר שלא נבחרתי, אנחנו נמשיך, אני וחברה במפלגה הכלכלית, להטיף למען דעותינו ועמדותינו הכלכליות והחברתיות, בתקווה שהפוליטיקאים יאמצו אותם. אוקיי. היה והפוליטיקאים יאמצו אותם, אני אשמח להצביע עליהם בעצמי. הבנתי, ואם לא, אז אני אמשיך, אנחנו נמשיך להציג בפני הציבור אלטרנטיבה. ירון, אז אנחנו נתראה בסבב החמישי שיבוא עלינו כנראה. רגע, ועד אז את לא מתכוונת לראיין אותי, אני מקווה שעד אז תמשיכי. כל ערב, אני מעדיפה גם... לא, לא כל ערב, לא. מעדיפה לשאול אותך גם שאלות של תוכן, ופחות שאלות של כמה הפסדת ולמה הפסדת, אבל אתה יודע, זה היה חשוב כי זה היה רעיון ראשון, אז בכל זאת... זה לא הפסד, אסור להסתכל על זה כאל הפסד, זו השקעה... אין בעיה, כמה ניצחת. השקעה בחינוך הכלכלי של הציבור. כן, 100%, אז כמה ניצחת. תודה רבה לך.